גם ראש עיריית תל אביב רון חולדאי הצטרף למסע ההכפשות, והזהיר כי ישראל הולכת להיות איראן. לדאבוני, ואת זה אני מזהיר את עם ישראל, בגדול, אנחנו בדרך להיות מדינת הלכה. מדינת הלכה זה איראן שפועלת על פי השריעה. כעת נותר לקוות שאמירות מסיתות אלו לא יתורגמו חלילה למעשים, ושאף אחד לא ייקח את החוק לידיים. חזרה אליך פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, הסתה משמאל היא אסטרטגיה חדשה? כן, בהחלט. אנחנו רואים פה את הלם ההפסד של גוש השמאל, בעיקר שמתחיל מהגנרלים, שימי לב, יאיר גולן ממש לא מקבל את הכרעת העם, סגן רמטכ"ל לפני שני רגעים, בני גנץ, רמטכ"ל ושר ביטחון, מאשים את נתניהו, ומחרה מעל כולם גדי אייזנקוט, רמטכ"ל, עד לפני רגע שלא השביח את סיעת המחנה הממלכתי, קורא למיליון אזרחים לצאת החוצה, ואני לתומית תמתי, האם לא היו כאן בחירות לפני בדיוק חודש לכן, ההסתה של השמאל הישראלי, שמי שמוביל אותה כרגע הם צבא הגנרלים, או המחנה הזה של הנעליים הגבוהות, אם נקרא להם כך, בראשות האיש במחנה יאיר לפיד, שמענו את נאום ההסתה שלו אתמול, ולפי דתי אנחנו, זה רק ילך ויחריף. הדברים של רון חולדאי, הדברים של אנשי התקשורת מאנשי השמאל, שלא מעכלים את ההפסד של הציבור הישראלי, יובילו למחאות. אני לא חושב שהם יצליחו להוציא את אותם כמויות שהם מדברים עליהם. אני לא חושב שאנחנו נחזה שוב במה שקרה אז בימי בלפור, אלא אם זה יתודלק בהמון כסף זר. כן. זה הרבה תלוי באיך הממשלה החדשה תדע לנווט ולנהג את עצמה בעניין הזה. אני חושב שמה שכרגע עושים, בעיקר קציני צהל לשעבר, היא פגיעה בראש ובראשונה בערכים הדמוקרטיים של ישראל. מישהו אולי צריך ללמד קצת אזרחות את קציני צהל לשעבר כדי להבין מהי דמוקרטיה. פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, תודה רבה לך. תודה רבה.